בתור המשתמשת הכי חזקה בפייסבוק שלי, אני אומר, כל יום באה עם לבוש אחר, תמיד הכל מותאם, החולצה תואמת למכנסיים, לנעליים, וכמובן לצבע הלק, אישה עם חוש עיצוב ואופנה. אוהבת לרקוד ולשיר, אוהבת מתיחות, אוהבת לעשות שופינג, אלופה במבצעים והנחות, מאכלים אהובים, עוף בתנור ושוארמה שבעלה מכין. לילדים לא מוותרת בשיעורי בית והכנה למבחנים. פחות מציון 100 לא מקובל אצלה. אין מישהו שאין לה תמונה שלו. יצירתית, תמיד מקורית בתחפושות בפורים. And I'll be gone.